באתי להתייעץ איתך, אני כבר מבולבלת. יש כל כך הרבה בשוק צמידי שיער, שאני כבר לא יודעת למה להאמין, מה כן טוב ומה לא טוב. נכון, צודקת, יש שוק פה ממש מוצף. כולם עושים את זה בתפירה, זה צמיד שמיועד לתפירה. תפירה היא לא רק שהיא מזיקה לשיער, היא גם לא נראית אסתטית, זאת אומרת, את לא יכולה לעשות את השיער. מה שאת צריכה להבין, ככל שיש יותר חיבורים ויותר קשה להוריד את השיער, השיער שלה חלש ממש מהשורש. אני פיתחתי פה שיטה שבעצם מונעת את הצורך בתפירה, צמידי שיער, ואני מבצע אותם עם 8 נקודות חיבור על כל שביל. יש לנו, ההורדה היא מאוד מאוד קלילה, ברגע שתבואי לעשות את החידוש, אני מוריד לך את זה תוך 8 עד 10 דקות, והחיבור הוא תוך 30 דקות את בחוץ. ואפשר להרים, אפשר הכל, כאילו לא רואים... את יכולה לעשות את השיער, את יכולה למתוח את השיער, ממש לעשות לא יראו שום דבר. מה גם שזה, התחושה היא ממש טובה, זאת אומרת, את לא תרגיש עכשיו שיש לך תפירה על הראש, או דבק, ממש לא אופי. מושלם, נראה לי שכדאי שננסה. יאללה, בהצלחה. תודה רבה. טוב, סיימנו פה עם ההרכבה של הצמיד, בסך הכל 40 דקות, מאוד פשוט, מאוד קל. יש לנו פה צמיד נורא דק, 8 חיבורים בלבד, אפשר לאסוף את השיער, לא רואים שום דבר. לא איך התחושה? שלמות, לא מרגישים שיש בכלל משהו על הראש. פעם לא הרגשתי ככה עם תוספות שיער, והייתי עם מלחמות והייתי עם מדבקות, אבל דבר כזה עוד לא היה לי על הראש. פשוט מושלם. והכי חשוב, שניתן לאסוף את השיער, לא רואים כלום, לא מרגישים חיבורים על הראש, פשוט מושלם, תגיעו למשה.